סליחה, אתה יודע איפה זה 107? באמת אין לי מושג. אוקיי, תודה. אתה יודעת מה? חכי רגע, נבדוק לך. לא, זה בסדר, לא צריך. מה שטויות. מה המצב? תגיד לי, אתה יודע איפה זה 107? בהרצל. אוקיי. מורדור, רמזורים, שמאל. אוקיי, פיקס. תודה רבה. ביי. מכאן? צריך כאן לפנות שמאלה, ויש לך רמזורים קצת בהמשך. שתגיעי כאילו. תודה רבה. את רוצה אולי אני אמשיך איתך? קצת סוכן כאן בלילה. לא, זה בסדר. את בטוחה אני יכול להגיע לבית שלי גם משם? בסדר. מה השעה? 1:30. באמת? וואו. כן, וזה לפי 155. מה, אתה עדיין משתמש בזה? כן, לפעמים כשאני בודד. אז את לומדת כאן? לא. באתי לבקר חבר. ואתה? כן. כן? איך תכננת להגיע לשם? זה ממש רחוק. סתם ראיתי את השלט, אמרתי, טוב, אני אלך ברגל, אתה יודע. לפעמים זה כיף ללכת לאיבוד. כן, אבל לא בשעה כזאת, לא כאן. זה בסדר, אני יודעת קונג פו. וואלה. לא. אבל מי תעסק איתי? נראה לי אני אתקשר אליו, שירד. כדי שאני לא אפספס את הבניין שוב. כן. עדיף. זה בסדר, אני אסתדר. כאילו... את האמת גם ככה לא הולך לישון עכשיו או משהו כזה, אז... כאילו, בסדר. אני רואה אותו. מי זהו? כן. טוב, אז... ביי. רגע. תודה. תודה. סליחה? אתה יודע איפה זה ז'בוטינסקי? לא, אבל אני יכול לבדוק את זה. תודה. ז'בוטינסקי? כן. שנייה, פשוט מכאן? לא לא מכאן? לא מהאזור. ידעתי שאת לא מוכרת לי. כן. טוב, אני רואה שזה ממש כאן. ללוות אותך? כן. תודה. בואי. פעם ראשונה בשדרות? כן. מה יש לך כאן? לא.